היי חברים שלי, אני לא יודע איך אתם, אבל אני מת על בתי קברות, לא את כולם, רק את הישנים. יש שם משהו מאוד מרגיע, השקט, הפרחים, הרוח הקלה שנושבת בין עצי המחט, הריח המיוחד, ריח האורנים. הכל ביחד מכניס אותי לפרופורציות, שם אני מרגיש מה באמת חשוב. או אולי זה בגלל שאבא שלי היה שומר בית הקברות הישן בתל אביב, לא יודע. עניין מיוחד אני מוצא בבתי הקברות של ההתיישבות העובדת. אלו בדרך כלל בתי קברות קטנים, מטופחים, ורואים שהושקעו בהם מחשבה ואמצעים כדי לכבד את המתים וגם את המבקרים. חלקות המייסדים מעניינות אותי במיוחד. אתם יודעים מה? רוצים ללמוד היסטוריה? תלכו לבית העלמין. אני אוהב לשוטט בין הקברים השקטים ולקרוא עשרות, לפעמים מאות, טקסטים ישנים שחקוקים באבן. אני מנסה לדמיין מה קרה ואיך קרה לאותו אדם שחייו נקטעו בטרם עת, ולעיתים אני מופתע דווקא מאריכות ימיהם של אחרים, למרות שחיו בתקופה בה שירותי הבריאות לא היו כפי שהם היום. אני תמיד תמיד מתפעל מאומנות התמצות של הכיתוב על המצבות. תחשבו על זה רגע. מה כותבים כדי להקיף בכמה משפטים, לפעמים בכמה מילים, חיים שלמים בני עשרות שנים? אברהם שמיון, איש העלייה השנייה, ממייסדי ירקונה, 1894 עד 1976. יצחק שיינפיין, מראשוני כפר סבא, קורבן המצב, קיץ תף ריש פי א', בן 42. איזה מצב? מה קרה לו? למה הוא מת כל כך צעיר? כבר מזמן שמתי לב שדווקא על מצבות של אנשים גדולים כותבים מעט מילים. כאילו הם ידועים, אז לא צריך לפרט. שאול צ'רניחובסקי, אליהו גולומב, דוד בן גוריון. שיטוט איתי בבית קברות הוא תמיד מעניין ולפעמים מפתיע. אבל מה שגיליתי בגן חיים הוא סיפור יוצא דופן, ועל זה אני רוצה לספר לכם. יום אחד, לא מזמן, הגעתי לגבעת המייסדים במושב גן חיים. הגבעה ממוקמת ליד בית העלמין. מרחוק נדמה היה לי שאני רואה שער של חוות בוקרים במערב הפרוע. כשהתקרבתי ראיתי שמדובר בסך הכל בשער כניסה לאתר המצחה למייסדי פרדס חיים, מה שלימים יהיה מושב גן חיים. איזו השקעה, לוחות עם הסברים, ספסלים לפיקניקים, טיפוח וניקיון, כמה יפה פה. החלטתי לבדוק על מה ולמה, ופניתי לאחד החברים הכי טובים שלי. גוגל, black and white, מושב גן חיים. למה black and white? כי אני רוצה לקבל רק תמונות בשחור לבן, אתם יודעים? צילומים של אז. וכך התגלה לי הרופא הראשון בגן חיים במרץ 1928. דוקטור וילהלם וולף נולד בשנת 1896 למשפחה יהודית מתבוללת מברלין. במלחמת העולם הראשונה הוא התגייס כסטודנט לרפואה לצבא הקיסר, בעקבות פציע הוא שוחרר מהשירות. הוא התנדב לחיל המזרח כיסוד גרמנים שנשלחו כדי לסייע לבני בריתם הטורקים, וכך הגיע לארץ ישראל. כאן בישראל הוא נחשף ליהדותו. בצילום הזה הוא נראה עומד ליד מרפאת שדה בתחנת הרכבת הפולה ב-1917. לידו עומד הנער המאומץ אברהם פרצוף שגורש מתל אביב. וולף בן העשר ואחותו לפני הבית של הדודות בברלין ב-1906. ליווי שיירות בוורשה, וילהלם וולף שלישי משמאל, יולי 1916. ב-1917 הוא יוצא בדרך לחלב בספטמבר. הוא חייל בטייסת הבווארית ב-1918. כאן נראים ביקור מפקדים גרמנים במרפאה באפולה. אוניית הצלב האדום בדרך הביתה לאחר השחרור מהשבי ב-1919. וולף וחברים יד סרדיניה בחזרה הביתה מהשבי. טיול בעמק ישראל על מסילת הרכבת הפולה צמח, דוקטור נתן ומלכה וולף ב-1925.
ב-1925 הוא גם מטייל בביצות בעמק ישראל. וואו, איזה איש מעניין. לא היה קשה לאתר את אורי וולף, הבן של. שנינו שמחנו, הוא רצה לספר ואני רציתי לשמוע. בינתיים נכנסתי לבידוד בעקבות חשיפה לחולה קורונה מאומת, ודחינו את הפגישה בינינו. חברים, אני מבטיח לעדכן בקרוב. ביי!